שלום לכם, היום נדבר על חלון ההזדמנויות הצבאי והמדיני של ישראל שעלול להיסגר בקרוב בטרם היא השיגה את מטרות המלחמה. סגנית נשיא ארצות הברית קמלה האריס חזרה על עמדתה באימות הטלוויזיוני שהיה להם הנשיא לשעבר דונלד טראמפ על הצורך בהפסקת המלחמה ברצועת עזה. גם טראמפ אמר דברים דומים במהלך קמפיין הבחירות שלו, אך הערכה בקרב גורמים מדיניים בכירים בירושלים היא כי אם טראמפ יבחר לנשיא הבא של ארצות הברית, יהיה יותר קל לשכנע אותו בדבר הצורך להכריע צבאית את החמאס ברצועת עזה ולהרחיק את כוחות החיזבאללה מהגבול עם ישראל, כדי שאפשר יהיה לחזיר לבתיהם את עשרות אלפי המפונים הישראלים שנאלצו לעזוב את הבתים שלהם בתחילת המלחמה. לגבי קמלה האריס זה כבר סיפור אחר, הערכה היא כי תפעיל כנשיאה החדשה לחץ עצום על ישראל לעצור את המלחמה בטרם ישראל השיגה את מטרותיה הצבאיות החיוניות. וברור שהדרג המדיני בישראל אינו רוצה להיכנס לעימות חזיתי עם אף נשיא אמריקני חדש, לכן לדעת גורמים ביטחוניים בכירים, הקבינט הביטחוני חייב לקבל בהקדם החלטה על פעולה קרקעית נרחבת בדרום לבנון כדי להרחיק את כוחות החיזבאללה מהגבול עם ישראל, פעולה שתסתיים בהסדר מדיני ארוך טווח שיבטיח את שלומם של תושבי הצפון. גורם ביטחוני בכיר אומר כי ישראל חייבת ליצור עובדות חדשות בשדה הקרב בשתי החזיתות, גם בדרומית ברצועת עזה וגם בצפונית בדרום לבנון, עובדות חדשות שיקדמו אותה לעבר השגת מטרותיה לפני החמישי בנובמבר, זה מה שחשוב, לפני יום הבחירות בארצות הברית, המועד שבו ייבחר הנשיא החדש. שר הביטחון יואב גלנט ביקר השבוע בחזית הצפון, השתתף בסיכום תרגיל חטיבה 9 שדימה פעולה קרקעית בדרום לבנון, והוא רמז על כך שישראל נערכת למבצע צבאי קרקעי בשטח לבנון. אנחנו מעבירים את מרכז הכובד צפונה לקראת השלמת המשימות בדרום. ראיתי הרבה לוחמים שחשבו שאנחנו רק מדברים, ואחרי שבוע פגשתי אותם בתוך השטח, אנחנו נדע מתי להפעיל אותם, כך אמר שר הביטחון. יואב גלנט אמר דברים דומים כבר בעבר ושום דבר לא קרה, אבל גורמים ביטחוניים מעריכים כי הפעם מדובר בהתבטאות רצינית וחשובה וכי ההחלטה בקבינט תיפול בקרוב. בינתיים צהל עושה את כל ההכנות הדרושות לפעולה צבאית בדרום לבנון, גם החיזבאללה נערך לאפשרות של פלישה קרקעית של ישראל לדרום לבנון, ייתכן שתקדים אותה תגובת הנקם הצבאית של איראן על חיסולו של איסמעיל הנייה בטהרן שמיוחס לישראל, גם את זה צריך לקחת בחשבון. נראה שישראל מתקרבת לרגע הכרעה, גורמים ביטחוניים בכירים אומרים כי הסיכוי להחזיר את עשרות אלפי המפונים הישראלים לבתיהם באמצעות הסדר מדיני הוא קלוש ביותר, ואין מנוס מעימות צבאי כולל בין ישראל לבין החיזבאללה. בינתיים ארגון הטרור הזה ממשיך להשתחצן ולהתרברב, להתפאר בהישגיו. אשם ספי הדין, ראש המועצה המבצעת של החיזבאללה, אמר השבוע כי כל מי שחשב שיוכל להביא ביטחון למתנחלים, הכוונה לתושבי הצפון, נכשל, ואפילו מערכת כיפת ברזל נכשלה, וזוהי תבוסה קשה לאויב. ובנאום שהוא נסע לרגל יום 40 לחיסולו של רמטכ"ל החיזבאללה פואד שוקר על ידי ישראל, אמר ספי הדין כי הפתרון היחיד הוא עצירת המלחמה ברצועת עזה. וחיזבאללה מתעקש להמשיך ולקשור בין שתי הזירות, בין הזירה הצפונית לזירה הדרומית, בהתאם להנחיות שהוא מקבל מטהרן, לכן לישראל לא נותרה ברירה אלא להמשיך להילחם בשתי החזיות האלה במקביל, כשהמאמץ העיקרי יעבור לחזית הצפון ויכלול את כיבוש דרום לבנון בדרך להקמה מחדש של רצועת הביטחון או אזור החיץ, איך שתקראו לזה, כדי להבטיח את שלומם של תושבי הצפון. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.